אוקיי, חברים, עכשיו אני הצלחתי לעבור, עכשיו התחלתי את המשחק הזה, לקח לי מלא זמן עד שעברתי את כל הדברים פה עד לכאן. בואו נתחיל להתאמן, והיום המטרה שלנו לנצח את ה-1.5 טריליון רוקק סט משהו כזה, לא יודע איך קוראים לו. בקיצר, אני על טריליון עכשיו, אתם רואים? אז המטרה שלנו לנצח אותו. הבן אדם הכי שרירי כאן. בינתיים אנחנו מתאמנים. בואו ניקח את של הימים. לא יודע, שאתה זה קצת מעצבן אותי, לא יודע למה. אוקיי, עכשיו אנחנו על 1.1 טריליון, ועכשיו אנחנו יכולים פשוט לנצח אותו עוד מעט. אוקיי, בואו ננסה לנצח אותו אפילו שאנחנו על פחות ממנו. אם אנחנו מנצחים אותו, כולכם חייבים לשים סאב לי. יאללה, תשימו אם אני מנצח אותו. שימו! יס! יאללה. עכשיו, אחרי שניצחתי אותו, קודם כל אתם חייבים לייק וסאב, נכון? אז נמשיך אחרי שיהיה לנו 1.5 טריליון. אז בקיצר, מתי שיהיה לי 1.5 טריליון, אז אני אחזור אליכם בעוד רגע. חברים, באמצע פתחתי מתנה ותראו איזה חיה השגתי. השגתי חיה מטורפת. מה רגע? גם מה? הנה, החיה הזאת 120,000, אבל היא די גרועה, יש לי דברים יותר טובים. לדוגמה, יש לי אותו 225,000, לא ידעתי שזה ממנו. קיצר, נתראה אחרי זה. באמצע פתאום קיבלתי עוד 10 סיבובים, אני מסובב את כל הגלגל מזל, יאללה בוא ננסה. וואו, קיבלתי הרבה דברים. וואי, יואו, 25,000 ווינים. די קצת. 1,000. זה מה שטוב, אם היא יוצאת החיה שלה, לא יודע כמה אחוז סיכוי לקבל אותה. נשאר לנו איזה 4 סיבובים. נשאר 3 סיבובים. מה הסיכוי שיוצאת החיה הכי טובה? מה? לא. אוקיי, 2 סיבובים. אם יוצאת החיה הכי טובה, זה מטורף. יו. לא. סיבוב אחרון, אם יוצאת חיה, היא מת. לא, מאמין, קרוב. בסדר, קרוב. אוקיי, חברים, הגעתי ל50 מיליון, ועכשיו אנחנו יכולים לעבור לעולם הבא. יאללה. בוא נראה איך העולם הבא הולך להיראות. וואי, איזה עולם מגניב. בוא ננסה לטפס כאן, זה נראה ממש. מה זה? מה? רגע, לא, חזרתי עולם. כן, וואי, אני מטומטם. סליחה. הנה, עכשיו אני בעולם. 25 מיליון, אחי, אני צריך בשביל זה. הבנת? מי גאד, אבל תראה כמה אנרגיה זה מביא לשנייה. 6 בריליון. זה מטורף, מה זה הדבר הזה? אם אתם רוצים שאני אחשוף את הפנים שלי, אז תכתבו לי בתגובות. מה?
כולם עושים את זה. הצלחתי. מה זה, אתה רגע רבת פה? כן. זה נראה דוס כזה. דוס מטומטם. וואו, מה זה רגע? כמה אחוז סיכוי לקבל את זה? 30%? נחמד. כן, באמת נחמד. בוא נראה את החיות, אבל כמה זה מביא? אומייגאד, כמה זה מביא? יש, זה טוב. 250,000, אחי, מה זה, אחי, זה עולם מטורף. בוא ננסה לנצח את 100 טריליון, אותו אין לי סיכוי, אבל ננצח נכון. בטח טס בטיל. אומייגאד, 100 טריליון, ואני רק על 1.5 טריליון. אני מת. ניצחתי! ניצחתי! יש, אני מת. 100 מיליון, אחי, what the fuck, אחי? אני מת. what the fuck, אחי, אני מת. איזה זוי זה היה. אומייגאד, אוקיי, אחי. קנה עוד ביצים. אם יוצא לי חיה טובה. וואי. זאת החיה הכי גרועה שיש, אני לא סובל אותה. בוא אוקיי, נקנה עוד שימו אחד. יאללה. לא יצא לי משהו טוב. יואו, מה אני רואה? של הגיהנום? אומייגאד, 13% סיכוי לקבל אותה. זה די טוב. תחליף מהר. רגע. אומייגאד, כמה? 480,000. מה אני רואה, אחי? מה קיבלתי, רגע? קיבלתי את הדברים הכי... פתח את התיבה. כן, הנה פתחתי. לא זה. רגע, עכשיו, זה אומר כאילו... אחי, תראה על כמה אני טריליון, אחי, ניצחתי מישהו של 100 טריליון, אחי. משהו באמת גרוע ברמות. אבל אני קצת אתאמן. למה? תצא מהעולם הזה כבר. כן, אבל אני לא יכול, כי אם אני לא אתאמן, אז פשוט אני לא יכול... עולם הבא תתאמן. אוקיי. עולם הבא אני לא יכול להתאמן, בגלל שזה, כאילו, עליי לא. וגם העולם הבא צריך בריליון גביעים, זה אומר אני צריך לנצח אותו 10 פעמים. צריך לי מלא זמן. כן, חברים, סליחה שעצרתי. דימה, עכשיו בוא נעצור בחלק הסרטון הזה. אם נהניתם אז אפילו סאב ולייק, ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.